שחור לבן, אנחנו כאן בתוכנית בכושר מלא הערב, משה. כן, אני חושד... לקראת חדרי הכושר, כמובן. אני חושד שיש לך איזשהו דיל סודי עם יפעת שאשא ביטון. אתה דאגת לסדר את העניינים שחדרי הכושר ייפתחו מחדש. ראיתי שהבאת נעלי ספורט, גם קפצת למים כאן בכנסת, רק נדבר שהם מים רדודים. כן. נדבר גם על זה. שחור לבן, מיד מתחילים. שמע, הבעיה איתנו שהממשלה לא בכושר. זו הבעיה, איבדה האמון. אתה יודע, דבר, אני רואה דבר מאוד מיוחד. אני כחרדי שנמצא גם בעולם החילוני, בתל אביב... אתה יום בירושלים, יום בתל אביב. איפה אתה נמצא מוצש? מוצש? מוצש אני ברחובות. אבל תראה, כשאתה נמצא בתל אביב... ברחובות. אתה תמיד, כשיש אירוע בין חרדים לחילונים, אתה תמיד מרגיש אי נעימות. הפעם יש הזדהות מוחלטת ברחוב התל אביבי עם התחושה של החרדים בירושלים שהמשטרה רודפת אחריהם. וזה אומר, רודפת אותם. וזה בגלל שתחושת אובדן האמון בהנהגה הפוליטית חוצה מגזרים היום. אתה אומר, השאלה היא מה שאתה אומר זה שאובדן האמון חוצה מגזרים, או ששאלה של טיימינג, המשטרה יכולה להמשיך ולהקות בחרדים. רק לא לעשות את זה באותה שעה בדיוק שהיא בתל אביב מאפשרת את חופש הביטוי, ובהפרש של כמה דקות יוצאת הודעה דוברות של המשטרה, שפה אומרת, אנחנו מכילים את האירוע ומאפשרים את חופש הביטוי, ופה היא אומרת, אנחנו מפזרים תוך שימוש באמצעים, אתה ממש באותם דקות, פה זה דובר ירקון, ופה זה דובר ירושלים, אז יכול להיות שזה הטיימינג, ואם לא הטיימינג, יכולים להמשיך ולהקות כרצונם? אני לא מדבר על הממשלה ולא על המשטרה, למרות שגם להאשים אותה זה הדבר הכי קל שיש, במקום לעשות ביקורת ובדק בית פנימי, כל ציבור והבדק בית שלו, אי אפשר להתעלם מזה שברחוב החרדי היו כאלה שלא נבדקים, ובתל אביב אנחנו נעשה פה. אז גם הממשלה, גם הממשלה פתורה, שכל הציבור יעשה את בדק הבית שלו, למה הוא לא הולך עם מסכות, למה הוא נדבק. גם להאשים את הממשלה זה קל. למה? בפורו שיהיה פה, ובדרי, ובביבי, והיא האימון הזה הוא חוצה מגזרים. אולי שגם הציבור... כולם עשיבו את הסחורה. אולי אותו דבר. ואז נוח להם להאשים את המשטרה. אולי הציבור צריך להאשים את עצמו. אתה בא למעלה פה נקודה מעניינת. הציבור לא שמר על הכללים, לא על השיר, למה הוא לא על ההרחקות. בסבב הראשון הוא שמר. הוא לא שמר כי הוא איבד אמון. אז עכשיו תסביר לי את ההיגיון. הוא ראה במה ביבי עסוק, הוא ראה במה הממשלה הזאת עסוקה. שמדובר במשטרה, שמדובר ברשויות אכיפת החוק, אתה אומר, הציבור אשם לא להאשים את המשטרה. כשמדובר מול הממשלה, אתה אומר, הממשלה אשמה לא להאשים את הציבור. מתי הציבור אשם? מתי הגופים אם הוא לא אשמים? לא קשור. תדע, דבר, פוליטיקאים לא יכולים להאשים את הציבור. הם תמיד אשמים? לא, הם צריכים לקחת אחריות. לקחת אחריות. ואם הציבור יתנהג מופקר? שנייה, רגע. אבל אתה רואה כאן שבסבב הראשון הציבור שמר על הכללים. הרי גם הציבור לא שמר על הכללים, הוא היה שומר על הכללים, הוא לא היה נדבק. בסבב הראשון, מה שנקרא גל ראשון, שעוד לא נגמר. הוא לא היה לו אפשרות, הוא היה בבית, סגור בבית. ראו שביבי מפר את ההנחיות, שריבלין מפר את ההנחיות, שאיבט מפר את... שכל אחד מפר את ההנחיות, שברקת מפר את ההנחיות, וראו במה הממשלה הזאת עסוקה, במה היא עסוקה? באודי, ובלהחזיר אחורה את המיסוי. הבנתי, אתה אומר האנשים ברחובות. ובנורווגים שממנים... אבל אבי, אתה אומר דבר, אתה יודע מה, אולי הוא נכון, אבל... זה לא מעניין אותם, אז למה שאנחנו נסבור? הבנתי, אתה אומר, רבותיי, אתם לא צריכים ללכת עם מסכות, מכיוון ש... בני גנץ נוסע בשני אאודי וריבלין הזמין לליל הסדר את המשפחה שלו, אל תלכו עם מסכות. פרשת שבוע שלנו ואתם בסוף. יכולים ללכת למה שאתם רוצים, כי ממילא הממשלה מושחתת. אומר משה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, צריך איש על העדה. אוקיי. ואין כאן מנהיגות. אתה יודע מה נדבר על זה היום? מיד נדבר על זה, אנחנו נעבור כבר אל האורחים שלנו. הראשון ביניהם, יושב ראש סיעת תלם בתוך יש עתיד, חבר הכנסת רב אלוף במילואים משה בוגי יעלון, מיד. עכשיו אנחנו עם רב אלוף במילואים, חבר הכנסת משה בוגי יעלון, יושב ראש תלם, ראשי יש עתיד תלם, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, משה, ערב טוב. אנחנו שומעים את קולות המחאה בירושלים, בתל אביב, בכל מקום, חרדים, חילונים. האם דווקא בתקופה הזאת אתם לא צריכים לשים את הכל בצד, ללכת לנתניהו ולהגיד, במשבר הזה אנחנו איתך, במה אנחנו יכולים לעזור? זה יכול היה להיות נכון, אם לא היה ברור לי, שהבעיה היא נתניהו. אנחנו נמצאים במשבר מנהיגות מאוד חריף. שהלך והתפתח בשנים האחרונות. ברור לחלוטין שזה כבר מציאות קשה, שבה יש לנו ראש ממשלה עם כתבי אישום, שמתעקש לאחז בקרנות המזבח, והכל סובב סביב הסתבכויותיו הפוליטיות. וזה גורם למשבר אמון בכל המגזרים. אלה שסובלים עכשיו בתחום הכלכלי, אלה שמבינים שיש חידלון בבריאות, במגזר החרדי, בכל המגזרים, ולכן אנחנו נראה פה עוד מחאות, שזה נובע ממשבר האמון. יש צד שלו שתגידו הוא בסדר, או שכיוון שיש לו כתבי אישום, מה שהוא לא יעשה, תמיד זה לא בסדר. תראו, אני חושב שמה שנתניהו צריך לעשות, זה מה שהוא דרש מאולמרט, כשהחלו חקירותיו. דיברתי על הקורונה. לא, אני, קודם כל בקורונה, יש פה חידלון. אני, אחרי שהוא עשה את מסיבת הסיום, כן, ואחרי שנחשפתי עוד קודם, ועדת חוץ וביטחון, למחדלים השונים, אני אמרתי, הוא על שיווק מניפולטיבי שיקרה נותן לו 10, גם היום. אז על ניהול נתתי לו 5, היום אני אתן לו פחות.
ועל אמינות. יש צעד אחד נכון. באמינות אני נותן לו אפס. הצעדים הנכונים שהוא נקט מיד בהתחלה, קצת באיחור. אבל אז מתחתם עליו ביקורת. אתה אמרת, נגיד, ב-15 למרץ, שהצעדים שלו זה ניצול ציני של משבר הקורונה. תראו, זה בדיוק הבעיה של שיווק מניפולטיבי שקרי. חוסר אמון. אני איבדתי אמון כמו שרבים איבדו אמון. רגע, זה אמיתי, זה לא אמיתי. זה אמיתי, יש נגיף. אבל כשאתה נוקט בצעדים ויוצא בהכרזה, 1,000,000 חולים, 10,000 מתים. לא כצעקתה, אתה שומע את הפרופסורים בוועדת חוץ וביטחון, ובינתיים מפעילים איכוני שבק וכל מיני דברים שגם אנחנו בהתחלה ניבלנו. אבל אתה מבין שזה לא בדיוק העניין. אבל מעבר לזה, אני טוען שבגלל שיקולים פוליטיים שלו, אנשים מתו פה. למשל, נושא העברת האחריות למשרד הביטחון. אני הייתי שר ביטחון. רשות חירום לאומית ערוכה בדיוק לאירוע כזה. פיקוד העורף בדיוק ערוך לאירוע כזה. זה במנדט של רשות חירום לאומית. כתוב במנדט או מצב מלחמה, או מצב מגפה, או מצב רעידת אדמה או צונאמי. זה מגפה. אבל חבר הכנסת ילון, אם זה לא מצב חירום, אז למה להעביר? לא, אני אומר, רשות חירום, לא אמרתי שלא מצב חירום. זה מניפולציה של נתניהו. תראה, ברגע שזה מנוהל על ידי ראש ממשלה ומנכ״ל משרד בריאות, אמרתי לבר סימנטו בזמן אמיתי, לך עכשיו לראש הממשלה, תגיד לו, זה מעבר לכוחותיך. אתה לא גוף אופרטיבי. עכשיו צריך להפעיל פה מערכות, למשל, בתי אבות. חידלון של 6 שבועות, צריך לשלוח לשם אנשים. אין עובדים, יש פיקוד העורף, שכוח אדם רפואי בצבא. מלוניות. יש תוכנית מגירה של מלוניות ברשות חירום לאומית. אבל לא גרמתם גם לרפיון בזה ששידרתם לציבור, הקורונה זו המצאה של נתניהו. אף אחד לא אמר את זה. נגיף יש, מגפה של מימי הביניים לא הייתה כזאת. ודאי שזה לא נכון. ביום השואה, הנאום ההזוי שלו, אומר, אני זיהיתי את השואה הזאת בזמן, לא כמו הנהגה היהודית לפני מלחמת העולם השנייה. על מה אנחנו מדברים? הייתה פה הפחדה מיותרת, זה לא אומר שאין פה נגיף. אבל היה צריך לטפל בו, כמו שמדינת ישראל, שהיא מדינה שהיא הכי טובה, אני חושב, בעולם, כמעט הכי טובה, בהיערכות לחירום, להפעיל את המערכות. לא בטוח שההגדרה תישאר אחרי המשבר הזה, כן. זה לא הפעילו את המערכות, זה כל העניין. איך, בר סימן טוב, אמרתי לו אז, אתה דורשים לך להיות גם ראש מערך הסברה. למה? כן מערך הסברה? פיקוד העורף ערוך להסברה, גם בשפות שונות. המוקדנים עכשיו, רואים את הבעיה של המוקדנים. הבנו, תגיד. רגע, לא, יש חמל בפיקוד העורף, שיודע לתת תשובות, אני מדדתי אותם עם סטופר, עם שעון עצר. האירוע בתל אביב. של מענה צריך להיות תוך דקה. לפני האירוע, רק מילה אחת. לכן, יש פה, למה הוא לא נתן את זה למשרד הביטחון? אתה שומע את הביקורת הזאת גם מתוך הצבא, הרי אתה מחובר היום. אני שומע את זה במשרד הביטחון, חבר'ה, תראו. מבני גנץ. זה משרד הביטחון. אני פגשתי את אנשי משרד הביטחון לפני שבועיים, כדי לבדוק אחורה מה קרה כאן. המוסד הביא מטוס עם מטושים, שבסוף גם לא היו ברשת. שכחו אותם בגשם. מנהל הרכש, עד שהוא קיבל אישור לפעול, משרד הביטחון, 30 מטוסים מסין לארצות הברית. למה בנימין נתניהו לא רצה את זה? הוא חשב שתהיה תהילה, יוקרה, חסך לחלוק את זה עם מישהו אחר, רז עם בנט, עכשיו בני גן. תגיד, אנשים מתו בגלל זה. ההפגנה, האירועים, לא אגיד המאומות, אבל בועחה מאומות, מה שהיה במוצאי שבת בתל אביב. זה סיפור של מדורת השבט השמאלית, ששוב יוצאת להפגין והפעם הקורונה היא התירוץ, או שזה באמת התקוממות שתוביל למפלה של הימין? כן, הפגנה לא פוליטית, כבר למדנו. לצייר את זה כמחאה של השמאל, אתם לא הייתם שם. אהוד ברק, צילמו לנו. נו, יופי. אז זה בדיוק הסיפור. זה קרן וקסנר והקרן החדשה, קשקוש. אנשים שאין להם אוכל בבית, והמקרר מתרוקן, והחשבון הבנק מתרוקן, לא שואלים אותם את הימין לשמאל. ואף אחד לא מבחין בזה, וגם הווירוס לא מבחין בין ימין לשמאל. אז מנסים לצייר את זה כמחאת שמאל. אנשים באמת, ואני עברתי במוצא שבת הרבה גשרים והרבה צמתים, אנשים יוצאים מתוך דאגה אמיתית למה שקורה כאן. הלכת שפה, גם אוקיי. למחאה חרדית אגב, אתה חושב שהמשטרה באמת מתנכלת לציבור החרדי? תראו, אני יש לי חמלה רבה על המשטרה בכלל. גם זו שנשלחת לטפל במחאת בלפור, לא מקנה בשוטרים, ולא זו שהולכת להתאמת במגזר החרדי, או בכל מקום אחר. שוטרים, כמו כל עם ישראל, מי שולח אותם באופן כזה? מי זה מלמעלה מנהל את זה כך?
אני גם בזרו השיקולים פוליטיים. אתה מדבר על המשטרה ועל זה. אני רוצה להקריא לך דברים שכתב אומן יוצר חרדי בשם ישי לפידות. הוא השתתף בהפגנה, אולי אפילו נסע בדברים, והוא אומר, אתם גנבתם לנו את ההפגנה, הוצאתם אותה מהקונספט והרעיון המקורי שלה, הפכתם אותה בציניות לפוליטית, למלחמה באדם שאתם שונאים ומתאבים. אתם חלק ברור ואשם מסירוס המצוקה של העצמאים שהייתה צריכה להישמע אמש בקול גדול בכיכר. תתביישו, גם לשנאה ולציניות יש גבולות. תראה, אני, מחאה היא מחאה. זה שאומרים היא לא פוליטית. ודאי שהיא פוליטית, למי באים בטענות? מי כאן ראש ממשלה? מי כאן אחרי? 11 שנים אחורה? לא. זה כמו שיש כאלה שבאו לנהל איתו מסע ומתן על כמה כסף הם יקבלו. זה העניין. רבותיי, יש פה משבר. אני טוען שהמדינה, ובעיקר אחרי הבחירות של 2015, במצוקה קשה של מנהיגות שסטתה מהדרך, הסתפכה בפלילים, דואגת לעצמה ולא דואגת לאזרחים. אז מה אתם רוצים שהמחאה תשמע לשמיים? יש פה כתובת. בוא נעבור לפרק הבא, ואי אפשר לנהל איתך רעיון בלי להזכיר את הצוללות. אני רוצה אבל לדבר דווקא על ספינות המגן. נצלול לנושא הצוללות. כן, ספינות המגן, שמענו מדרי שהיה שר כלכלה, שהוא אמר שברכש לספינות המגן, אתה דווקא תמכת, בניגוד נגיד לעמדת המשרד שלו, שהוא אמר שאין רכש גומלין. זה עניין גומלין מול הגרמנים. זה עניין מסוים. ואתה שם כשר ביטחון, ביקשת לרכוש דווקא מגרמניה. אז בוא, יש פה כל כך הרבה פרטים. ספינות המגן מתחילות בזה שצריך ארבע ספינות מגן. יש מה שנקרא אסדות גז, גם פה יש איזה שם סיפורים, פחות חשוב. היה צריך ספינות מגן, מגיע לאישור הקבינט, בשני צירים, אפשרות שאנחנו נלך לגרמניה, במידה ותהיה הצעה טובה, או למכרז בינלאומי. שכבר יצא ופתאום בוטל. הוא בוטל רק אחרי שהייתה הצעה גרמנית. פה הטענה שלי, כלפי נתניהו, ואנשיו, הסביבה שלו, דוד שמרון ואחרים, ושוב, שהם ניסו מספנה, לבטל, אגב. הם ניסו לבטל את המכרז מהרגע הראשון, למרות שהקבינט אמר, אם תהיה הצעה גרמנית, נשקול אותה. אם לא, אך מכרז בינלאומי. אני ביטלתי את המכרז רק כשהייתה הצעה גרמנית טובה. עכשיו צודק דרי שיש מה שנקרא רכש גומלין. והגרמנים כבר בעסקה קודמת לא מילאו את חובתם. הגענו אל הפינה של רגע החתימה עם הגרמנים, ואז הוא בא בצדק ואמר, רגע, הם לא מילאו את חובתם ברכש גומלין, ורצה לעצור את העסקה. אני אמרתי, רבותיי, אני עכשיו רוצה התחייבות מהגרמנים שהם כן יעשו את רכש הגומלין, ועל הרקע הזה חתמנו על העסקה. וזו אותה מספנה של הצוללות, זה לא מספנה אחרת, זו אותה מספנה. כל הפרשה הזאת, שאפשר לקרוא לה פרשת נתניהו כלי השייט, נתניהו טיסנקרופ, היום התמונה לי ברורה. אני יכול להגיד לכם שכל עוד הייתי שר ביטחון, לרגע לא עליתי על הדעת שיש פה עניין של בצע כסף ושיקולי בצע כסף, אפילו על חשבון ביטחון. אבל מנדלבליט, האיש שנתניהו מתקיף, הוא אומר שנתניהו לא קשור. אתה אדון קישוט היחיד שמתעקש שנתניהו כן קשור. ואני רוצה, אם אפשר להוסיף על השאלה, הרי כמו שאומר דרי, שמבחינתו היו דברים נסתרים, הוא אומר, אני לא רציתי לרכוש את ספינות המגן, ובוגי תמך. לא, לא, אני, לא אני, שהוא לא רצה לרכוש. אני רק רוצה לחדד, זה... אז בסוף כשאתה מסתכל מהצד, אתה לא תמיד באמת מודע לכל מערך השיקולים. אומר נתניהו, היו לי כאן שיקולים, מנדלבליט בדק ואומר שזה היה בסדר, אז אולי זה לא כצעקתה. אוקיי. אם מנדלבליט לא בסדר, אז אולי נתניהו צודק. לא, אז רגע, לא. שנייה, דבר, זה כל כך מורכב. אני מציע לכל אזרח ישראלי לקרוא את העתירה של התנועה לאיכות השלטון, שבעצם מציירת שם שני ערוצי כסף שמתנגזים לנתניהו. דבר שאני לא ידעתי אותו בזמן אמיתי. דבר אחד. דבר שני, אני רוצה שנתניהו ישיב על שאלה אחת שהוא נתן לה תשובה פעם ראשונה בפומבי. העניין של אישור מכירת צוללות מתקדמות למצרים. על פי החוזה עם גרמניה, אסור להם למכור צוללות כאלה למצרים. ופתאום אני מגלה שאני מכרות צוללות כאלה. ואני שואל את נתניהו, מכיר את זה? הוא אומר לי, לא. וזה הופך לאירוע מביך, כי גם עמוס גלעד נוסע לבדוק מי אישר להם למכור למצרים, וגם הנשיא שואל את הקנצלרית, והם מקבלים תשובה, שראש הממשלה אישר, וראש הממשלה מכחיש. עד שהוא מגיע לערוץ 2, לאולפן, בלחץ, במערכת הבחירות השנייה. ברעיון ראשון, מה פתאום. ברעיון של גם מה פתאום חסינות, שואלת אותו קרן מרציאנו, מה העניין הזה? אומר, אני השארתי. אומרת, אז למה לא גילית לא לשר... יכול לגלות סוד מדינה. למה לא גילית לשר הביטחון ולרמטכ"ל, וגם לקבינט, הוא צריך לגלות, זה צריך לעבור אישור קבינט. ואז הוא אומר, בגלל איזה סוד, אני היום חבר ועדת חוץ וביטחון, אין שם שום סוד, למעט אם זה... ועדיין מנדלבליט אחרי כל זה, מנקה אותו. בוא נמתין לתשובה של מנדלבליט בשישה באוגוסט לעתירה, כי בחקירה הראשונית, הנושא של הצוללות למצרים לצערי לא נבדק, ואני מקווה שכעת, גם לנוכח גילוי ערוץ בין הדוד השני מיליקובסקי, המניות, מסובך העניין. מישהו צריך להסביר את זה, גם מנדלבליט, כמובן, נתניהו, שמרון, כל אלה יצטרכו להסביר. אוקיי. אפרופו, כחבר ועדת חוץ וביטחון, גם כחבר ועדת המשנה,
אי אפשר להימנע מכך, מלראות שנתניהו בעניין הסורי והאיראני מתפקד כמו שצריך. אבי לא חייר, הוא לוקח נושא שאסור לך לדבר, והוא רוצה שאתה תגיד שנתניהו לא עושה, אסור לדבר. לא, אבל זה מפריך את הטענה שראשו במשפט. אדם שראשו במשפט לא יכול לנהל כזאת מערכה. למזלנו לא אלמן ישראל, והלוואי והקורונה היה מתנהל כמו שמתנהלת מערכת הביטחון. יש רמטכ"ל, יש ראשי ארגונים. אני גם יכול רק להגיד שהפש לוטם שלו, אני לא אומר את זה, אני גם יכול לעמוד כאן ולהגיד שנתניהו של 2009-2013, בעיקר עם פורום השביעייה, הוצבה אז מדיניות שאני יכול לעמוד ולשבח אותה, וכולל את נתניהו עד היום. מה שקרה אחרי 2015 זה כבר משהו אחר, בלי להיכנס פה... בסוריה הוא טועה או שהוא עושה את הדברים הנכונים? כל נושא המב"ם, אני מוכן לקחת אחריות קודם כל על היוזמה הזאת, בסדר? מערכה בין מערכות, אנחנו לא דיברנו על זה כל כך הרבה, היו הרבה פעולות, וטוב שכך, וטוב שזה נמשך. וזה נכון בכל המגרש. תגיד, אולי לסיום, אתם בשיתוף פעולה עם אביגדור ליברמן, אביגדור ליברמן להזכיר לך ולצופים, זה האיש שבגללו אתה פרשת מהליכוד, שאמרת שהוא לא מתאים להיות שר ביטחון, היום אתה בשיתוף פעולה הדוק איתו. אני לא בגללו פרשתי מהליכוד, המשבר שלי היה משבר מול נתניהו. בגלל שמינה אותו לשר ביטחון. בסדר, זה צריך לשאול את נתניהו. למה הפיצוץ ביני לבינו בשאלת ה... הוא רצה לקנות 3 צוללות, 3 סצינות לוחמה נגד צוללות, ומנעתי... שאלת ההתאמה של ליברמן. אז זה ביני לבין נתניהו, לא ביני לבין ליברמן. מי שהחליט למנות את ליברמן זה נתניהו. בסוף בפוליטיקה, תראו, אני שוב מסתכל קדימה. אנחנו במדינה במשבר. בסוף צריך לחלץ מהמשבר. המשבר לא נחלץ ממנו. כל עוד נתניהו יושב על כיסא ראש הממשלה. כמה זמן הוא יושב? מתי הבחירות? מתנהג כמו ראש כנופיית פשע שיושב על כיסא ראש הממשלה. ואנחנו משלמים את המחירים. בחירות מתי? תן לנו את הערכה שלך. אני לא נכנס לפרשנות. בסוף מי שיקבע במציאות הזאת, אחרי שבני גנץ ואשכנזי נכנעו ונכנסו תחת הממשלה הזאת, לכאורה בגלל הקורונה, אני רואה ש... שאיש אופוזיציה אומר, שאיש אופוזיציה אומר, אני לא אקבע זמן, זה נשמע די אופטימי לקואליציה. בסוף מי שיקבע זה נתניהו, כי זו קואליציה רחבה, היא לא הומוגנית, היא מסתכסכת כל יום, הם חשבו על אחדות, חשבו על פיוס, זה לא אחדות, לא פיוס, ולא מתמודדות עם הקורונה. זה כניעה לנתניהו, נותנים לו ערכת חיים, לצערי, הוא היה צריך להתפטר מזמן. אוקיי, נסתפק את זה. אז אני מקווה שנגיע לזה כמה שיותר מהר כדי להעביר את הממשלה. רב אלוף במילואים, משה בוגי יעלון, חבר כנסת, יושב ראש תלם, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם האורח הבא שלנו, סגן שר החינוך, חבר הכנסת לשעבר, הרב מאיר פרוש, איש יהדות התורה, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. בכנסת יש הרבה שמחכה לשעבר. רגע, אתה יכול להוריד את המסכה? אפשר. אמרת עד לרגע האחרון. אני לא בכנסת יש כמה שהם חברי כנסת, לא כמה, מסתובבים פה הרבה, יש פה יחידה מיוחדת שמתעסקת באלה של לשעבר. יחידת לשעבר. אבל לא שהם, לא נורווגי, אבל לאלה שנשארו סגני שרים, זה הדין שלהם שווה, באמת שווה. תשמע, בוא נדבר על מה שקורה מחוץ לבניין הזה. ראינו את ההפגנות בתל אביב, וראינו את הזעם החרדי בירושלים, ומופנה גם כלפיכם. חברי הכנסת, אנשים שואלים, לאיפה נעלמתם לנו? אנשים בביתר שואלים, בבוקר, איפה פורוש? איפה גפני? ביתר בדיוק פורוש הגיע, אבל חוץ מפורוש, אף אחד אחר לא הגיע. לא, אני צריך להגן על חברים שלי, גם טסלר הגיע וגם פינדרוס הגיע. בכל אופן, אנחנו בשיאה אחת, ובאמת חברים משתדלים לעבוד ביחד. אבל אחרי שבנט הגיע, הם הגיעו, אתה הגעת לשאול. אז אני אחד, אני מקבל את זה... הרגשה שהדברים נעשים מעל הראש שלכם. אני מקבל את זה שהציבור כעוס. גם לי היום בצהריים, ולא נכנס עכשיו לפרטים. באתי הביתה, שוטר לא נותן לי להיכנס עם הרכב שלי, הוא לא ידע סגן שר, אבל יש מה לחוס. עכשיו, לומר לך שהממשלה הזו מתקתקת, כמו שאנחנו חושבים שצריכים לתקתק, ממש לא. אני ישבתי אתמול עם ראש הממשלה, כי ביום שישי הוא ביקש לפגוש אותי ביום ראשון, נפגשנו ביום ראשון, היום נפגשתי יחד עם כל השיאה. אני בשיאה עכשיו אמרתי, לי אין תשובות. אני שאלתי שאלות, אין לי תשובות. אני לא יודע מה לומר לציבור שלי, רבותיי, זה שמחרים על סגר פה ושם, זה סימטרי יהיה גם אצל החילונים, ממש לא. אין לי תשובות למה עשו את זה. ולראש הממשלה יש תשובות? לא, הוא, קודם כל, הוא לא אמור לדעת, זה משמע, אתה חושב שאני מתעצב את זה בפרטים? אמרת לו, אבל אתה אמרת שאתה לוקח לך את הדבר. אתמול אמר, יביא לישבה עם עשייה, הוא יביא אנשים שמסבירו את ההסברים על מדוע תוחמים את השכונה הזו, כך וכך, ברחוב הזה. אגב, היום... אם מותר, התשובה לשאלה שלו, מה, אני מצוי בפרטים? התשובה, כן, הוא מצוי בפרטים, כשמדובר בערים שראשי הערים שלהם הם חברי ליכוד. כמו לא, שראינו שהרד סגר על בתי ים ומקומות אחרים. אדוני, אתה מצוי בפרטים של הליכוד. אני יודע לומר לו, מבחינתי, אתה אמרת, אני לוקח אחריות על העסק הזה,
אני רואה אותך כאחראי, ולכן אני חושב שהציבור שלנו כועס עליך, כי אתה צריך לטפל בדבר הזה, והוא לא מבין מדוע ברוממה, למשל, 7,132 ראשי בתי אב, יש 130 בתים ששם יש את הנגיף הזה, זה פחות מ2%, ואתה שם סגר על 50,000 תושבים. זה לא הגיוני. תגיד, אתה לא מוצא את זה באף מקום. אתה לא יודע מה להסביר לציבור שלך, לציבור החרדי, למה מטילים עליהם דווקא סגר? אני יודע לומר שהם פשוט לא בודקים. הם פשוט לא בודקים. עכשיו, כשאתה צריך להסביר לצד השני... את הדוגמה הזו, יש לך את הדוגמה הזו. אני מראה לך פה... אפשר למקל גם את המצלמה. העיקר של הבעיות בתוך רוממה, זה ברחובות... זה מפת הסיפוח? לא, הריבונות, הריבונות, ריבונות הקורונה. זה סיפוח שבוע הבא, לא עכשיו. זו ריבונות הקורונה. אז בואו נסביר, מה המפה הזאת? זה מפת הסגרים? הבוהק זה הרוממה. וברוממה, בעיריית ירושלים, יודעים להגיד לך שהרחובות הממגימל, זיכרון יעקב, ופנים ירוש שם יש הרבה. ביתר, בשם גריש, אולי יש 4 חולים. ברחוב יעקב זון הם בכלל, בזית רנן הם בכלל. אז למה אתה מטיל סגר, ריבונו של עולם? למה כולם צריכים להיות בסבל הזה? תגיד, השאלות שלך... אומרים, כן. אוקיי, השאלות שלך נכונות. השאלות שלך נכונות, ואתה צריך תשובה לציבור שלך. עכשיו אני שואל, כשאתה יושב במשרד הבריאות, הציבור החרדי, למדינת ישראל, עכשיו שאתה יוצא מהציבור החרדי החוצה, לראש הממשלה, לשר הבריאות, למלל, לגופי החירום והבריאות, ואתה צריך לתת תשובות על קבוצות בציבור החרדי, בלי לנקוט שמות עכשיו, כי זה לא באמת חשוב, שהחליטו שאין קורונה, שעורכים כינוסים כרגיל, שלא הולכים עם מסכות, שאין להם חובת מרחק, שהיום עיתון המודיע מתנצל על זה שהוא הכליל כשהוא דיבר נגד קבוצות שלא שומרות על ריחוק ועל מסכות. מה אתה מסביר? קודם כל, אני צריך לדבר למען האמת, ואם אנשים נפגעים, אני צריך לדבר בשביל אלה שנפגעים. אני לא יכול לשמוע, וכבר מישהו זרק לי באיזשהו טלפון, תשמע, אבל אתה יודע שיש פעם, שם אומרים לא להיבדק, שם אומרים לא לתת מסכות. מי שרוצה לטפל במה שצריך לטפל את זה, כמו שנניח כשהטילו את הסגר בבני ברק. אמרתי, אם נכניס כוחות צבא בבני ברק כדי לפזר את אלה שמתקהלים, לא חוקי, עד רבה ועד רבה. אם יש כאלה שהם לא הולכים מסכות... אבל יש אדמורים שאומרים לא להיבדק. בוא לא נדבר. אז הנה, כשלא מדברים, בסוף אחר כך שואלים למה יש סגר. אתה רוצה לשאול את האדמורים? הם לא יבואו לפה, לך תשאל להם, אל תשאל אותי. לא, אבל אי אפשר לבוא בתנאות. מה אתה מסביר כשאתה נשאל את זה? הנה, שואלים לך. אני רוצה להסביר אותם, כי אף אחד לא מינה אותי לדבר בשמם. אני יודע שהציבור שלי גר ברוממה, והוא גר בביתר, והוא היה גר בלעד, והוא גר בבני ברק, וכל המקומות האלה, ועושים סגר, זה דבר שהוא לא סימטרי, עושים אותו רק בציבור החרדי, או יותר משהו חילוני, ועל זה אני צריך להיאבק. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, תיארת מקודם את הכעס על נתניהו, את הדברים שאתה מגיע בטענות ולא מקבל תשובות, שמענו גם את האיומים, גם של אייכלר, גם קצת מצדך, על המשך הקיום בממשלה הזו, אני שואל, יש... קודם כל, אני לא... שאלה נורא פשוטה, יש חימום יחסי אמיתי בינכם לבין בני גנץ? קודם כל, אני אומר לך כך. זה עוד לא אומר, ואני אין לי שום תחליף לממשלה הנוכחית הזו, בסדר? גם עם זה שאתה נמצא עם גנץ היום, כי זה העם רצה, העם בחר 3 פעמים, לאף אחד לא לבד אפשרות, ויש בזה הממשלה שחייבת להיות, וחייבים לחיות עם זה. ואני אומר שנתניהו, אם הוא סתם מתגרה בגנץ, הוא לא בסדר. אמרת את זה גם לנתניהו? אמרנו את זה גם לנתניהו שבוע שבר. הוא לא בסדר אם הוא מתגרה בו על סתם. שבוע שבר ללכת עם סמוטריץ'. בעניין לבד, אפשר לומר שסמוטריץ' שזה רצוי וכן, אבל סתם לחמם אווירה ולפרק קואליציה, זה דבר עוול, כי המדינה לא יכולה לסבול את הדבר הזה. מצד שני, אין לנו ממשלה אחרת, ובוודאי שאני לא מאמין בתרכובת השנייה, שהיא רוצה כאילו, אבל יש חליפי, יגיע הזמן, הוא יהיה חליפי. כשאמרתם לנתניהו, תפסיק להתגרות בגנץ, מה הוא ישיב לכם? אני אכן החדול? תשאל את גאי, יש לו דוברים לנתניהו, יודע לומר לך מה שרוצה לומר. מה שרוצה, אני אומר רק מה שאנחנו, העמדה שלנו היא כזו, אבל זה לא מתחמם, ואני לא מחליף ממשלות, אבל אני צריך לצוק בתוך הממשלה. צריך לצוק בתוך הממשלה. כשיגיע המועד שגנץ יהיה צריך להיות ראש ממשלה, ואז תעלה השאלה, אם יפרק את הממשלה או לא, תלכו עם גנץ. אנחנו צריכים לפרק ממשלה? לא, האם נתניהו ירצה לפרק, והוא ירצה את האצבע שלכם. הוא לא יוכל להגיד לנו לפרק סתם. הוא ימצא תירוץ. גם אנחנו יודעים ללמוד. אנחנו גם יודעים שלא כל תירוץ, אנחנו מקבלים את זה. דבר, הוא יצטרך להתאמץ, להביא תירוץ טוב. כי הוא לא היה יכול להיות עכשיו ראש ממשלה, אם הוא לא היה חובר לגנץ. רגע, אז מבחינתך, בעוד שנה, גנץ צריך להיות ראש ממשלה. שנה פלא. אלא אם כן, נתניהו יביא תירוץ טוב. זה הסדר, חייב להיות כך. לא יכול להיות מפרקים את העסק. אוקיי, שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול אותך, אתה סגן שר החינוך? לא בגלל שאני רואה שמציע, אבל ככה העם רוצה. לא יכולת להקים ממשלה, ניסית את זה בדלת ניסן, וניסית את זה ביוזיין אלול, וניסית את זה בבב אדר, בתף שני נטז, בתף שמפי. אתה אומר, בני גנץ לא גרויסה מציע, אבל זה המצב, זה מה יש. לא גרויסה מציע, אז זה לא חיים.
כן. זה שם כל טוב, הזמן מתגושים. שאלה אחרונה, סגן השר הרב פורוש. אנחנו בסוף... תגיד משהו היום. אנחנו בסוף סיימנו שנת לימודים, אוטוטו פותחים עוד שנת לימודים. מה קורה פה עם הקורונה? יש נכדים, יש לי גם בן שלומד בכהל, בנים שלומדים בכהל, הם ממשיכים ללמוד, עוד לא סיימנו. מערכת החינוך. שנת לימודים, תפשין פי א'. הוא גם מקבל תקצוב מאגף מוסדות תורנים של משרד החינוך. מה, אצלנו עוד לומדים, אני עוד לא רואה כך שמצלם... אז אתם אומרים, אנחנו עסוקים בשנה שעברה, אנחנו עוד לא עסוקים בשנת הלימודים הבאה? לומר לך שלא אתמול הייתי בנתניה לבקר, ואני מחר אהיה בחדרה, והייתי צריך... יש תוכנית, יש עתיד לשנת הלימודים הבאה עם כל הקורונה? אין תוכנית. אף אחד שלא יספר לך שהוא יודע להתחיל תחילת שנת הלימודים רגיל, כאשר הקורונה מרחפת מעלינו, כן? אבל מנסים, מנסים לעשות פה טלאי, שם טלאי, פה לעשות משהו, שם... הרי מה טלאים? מה אפשר לעשות? שלא נדע מקרונה ומצרות כאלו, ולא נצטרך לעשות את הטלאים האלו. אוקיי, סגן שר החינוך הרב מאיר פרוש, תודה רבה שבאת אלינו. אם נשאר לך עוד מה לומר, נעשה עוד רעיון, אנחנו נזמין. על מה? אבל לא על דברים סתם ככה, על דברים... תודה. תודה רבה לך, ערב טוב. אפשר לחזור למסכה עכשיו, עכשיו אנחנו לפרשת השבוע, פרשת מטות מסעי. אבי, אימור שלי, משהו קטן מהשפת אמת. כשרוצים לקצר, אז אפשר לקפוץ לשפת אמת. תראה, אנחנו, הפרשה הזאת מתחילה בפרשת נדרים. לא יחל דברו, אדם שנודר נדר, ככל היוצא מפי מעשה. משהו פה בעייתי בבניין הזה לדבר על קיום נדרים. אז בוא נדבר על מילה זו מילה מהפרשה. לא יחל דברו, אומר השפת אמת מלשון חולין. זאת אומרת, דיבור אמור להיות קודש. אמרת משהו, תעמוד בו. ואז ככל היוצא מפיו יעשה, הוא אומר בלשון של צחות, מה שנקרא חסידית, אם אדם יעמוד בדיבורו, אז גם מה שהוא מוציא מפיו יעשה, משמיים יסייעו בידיו שכך יעשה. אז זה גם לפוליטיקאים שהיו פה ואלה שמסתובבים בבניין, לא יחל דברו, תעמדו במילה, לעצמאים, לסחירים, כן, לעסיקים. טוב, אתה יודע שבבניין הזה, מה שקורה פה, שגם גם, גם נגיד... להגיד תקיים את המילה, זה גם נהייתה אמירה פוליטית בעוונותינו. אבל אני תודה רבה למי שעומד במילה טוב, וזה כן. כל החבר'ה כאן מאחורי זכוכית, ואנחנו נהיה כאן בשבוע הבא ביום שני. בעזרת השם, ניתן לצפות לנו גם בתאגיד כאן 11, גם באתר ערוץ 7, אתר בחדרי חרדים, אתר אקטואלי, כתרי כל הזמן. תודה רבה לכם, תודה רבה אבי, ערב טוב. אנחנו נהיה כאן יום שני בשבוע הבא.